בחמש שנים האחרונות, את עברת 4 הזרעות, 12 הפריות חוץ גופיות, 2 הריונות כימיים, ועוד 4 הריונות שהסתיימו בהפלה. אז אתה אומר לי שאני לא אוכל ללדת. הפתרון בשבילכם הוא פונדקאות. אנחנו ניקח גוף שעובד, נשים בתוכו את העובר שלכם, שיגדל לו שם. זה לא חשוב שהתינוק הזה יגדל בגוף שלי? זה לא יהיה פרסך, וזה חשוב. ברוכים הבאים לבליינד דייט המוזר ביותר בעולם. תוך כמה שבועות מהיום, אתם תהפכו מזרים גמורים לאנשים שמחוברים זה לזה בצורה האינטימית ביותר בעולם. זאת אלי אברהם. נעים מאוד. היא עורכת את הספר שכתבת והופכת אותו לרב מחר מטורף. סך הכל צריך להיות בדיוק. בדיוק הבגדים, בדיוק הספרים, בדיוק הבעל. אבל מה יצר בחיים שלך? לפעמים מרוב שאת יודעת מה נכון, אז את לא ממש רואה. מה אחרים צריכים? מה זה? בשביל הדירה. אני האימא, ואתה הילד, ואתה בחיים שלך לא תביא לי כסף. פתח ברזל, להפרנתה, לעומד השלוש את הדברים האלה. את יכולה לקחת את זה, כי יש לי עוד הרבה. אמרו לי, גמר לך עכשיו כבר. לא יודעת, אולי שכחתי כמה פעמים. שלושתכם יודעים מה זה חוסר אונים, אבל מה שהולך לקרות לכם מרגע זה הוא איבוד השליטה הקיצוני ביותר שתחוו בחיים שלכם. יהיו רגעים שאתם תתחרטו שנפגשתם כאן היום. ולרכבת ההרים הזאת אין תחנות בדרך. הייתי בטוחה שאני אהיה חלק מהרעיון הזה. אני אהיה בזה יחד איתה. הייתי מתחילה מההתחלה. מתחילה אחרת.